אנחנו גרים בו, אנחנו נולדנו בארץ הזאת, יהודים, ערבים, אנחנו באותו סירה. מה שראיתי זה מסתובב לי כל הזמן בראש 24 שעות. כשהיינו בבית חולים, טיפלה בי איזה אחות ערבייה, וכל מה שעבר לי בראש זה איך אני יודעת שהיא לא מוציאה עליי עכשיו סכין. אני עבדתי עד רגע האחרון, נכנס פצוע, יוצא פצוע, היה מטורף. אני בן 47, זה פעם ראשונה בחיים שבכיתי. זוועות שאי אפשר לתאר אותם במילים. רכבים הפוכים, גופות בפנים, בחוץ. אני שוכבת על הרצפה על הגב, ויושבים עליי 3 אנשים, ואני רק חושבת איזה מזל שאני פה בתוך הוואן. הם נכנסו משם והתחילו לפרוק פה בכל המשאבות. סגרנו אותו ומשכנו עד היום, אתה יכול לראות פה את המכות שקיבלו. פחד לא נורמלי, פשוט שעון חול עד שאתה מת. עווד היה עובד בתור נהג אמבולנס וחובש. חבר שלו, הדוקטור אומר לו, עווד, יאללה בוא, זה יגיע עוד פעם, הוא אומר לו, תשמע, תעזוב, אתה תברח, אני מדבר ערבית, אם הם יבואו אני יכול לסדר אותם. ואני ערבי מוסלמי, הם לא מבדילים יהודי, ערבי, נוצרי. אין להם הבדל.